כדי להפוך את המסע הזה לכזה מדהים ומצחיק ומאתגר, שקט אחווה אחד, לכזה כיף ומצחיק ומאתגר, היו המון המון אנשים מאחורי הקלעים, חלקם פגשתם יותר, חלקם פגשתם פחות. אנחנו רוצים להגיד קודם כל תודה רבה לצוות לוגיסטיקה. רוצים להגיד תודה רבה לתצפיתנים. בסדר, אני לא חייב כפיים. תודה רבה לרקדים, לבחור תוצקנים. וכמובן, תודה רבה לקומונת התחדשות יהודית בראשות רשידה. על הנדב! על השלטונה! רשידה! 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 תודה רבה לרכז תוכניות המשך, לאלון דותן. תודה רבה. מה? תודה. כמה הערות, לפני שנעבור להערות לוגיסטיות, בשעה 10